נמצא אותו מכשיר כדי לעקוב. זה המתן לסוללה, שזה בא בנפרד. אוקיי. תשמעו, סך הכל המכשיר הזה זה אחד המכשירים הכי חזקים היום בתור משדרים שיש בהם כניסה של סים קארד. הוא נחשב לטוב ביותר היום בשוק. כאן יש את הפתיחה, פותחים אותו מפה, מושכים, אוקיי. לכאן נכנס הכרטיס זיכרון, יש פה לכרטיס זיכרון ויש פה לסים קארד. במקרה כאן זה בעצם הכניסה לכרטיס מיקרו סים ולסים קארד. אוקיי, ככה זאת הסוללה, כניסה לסוללה לפי החלק הזה. אתם רואים, הוא כבר נדלק, אני רואה מה שמכניסים אותו, יש לזה פלש ירוק כזה שנדלק, מראה שזה תקין. סוללה מגיעה מלאה כבר מראש בשביל להתחיל כבר לעבוד. בכל מקרה, זה הפתיחת קופסה. אתם מוזמנים להיכנס גם להסבר על המכשיר, יש עליו סרטון נוסף שאני אעשה אותו כבר בקרוב. אתם מוזמנים להיכנס. תודה רבה שצפיתם בפתיחת קופסה של ה-GSM משדר. חכה לתגובות.